בגיל 13 הוא צריך לקרוא בבית הכנסת. האבא, יש אנשים מסודרים, כבר חצי שנה לפני אמר לו, תקשיב, פרשת יתרו של שבוע שעבר, פרשת יתרו, הבן שלי עולה בר מצווה, אין בעיה. גבאי שכח. הגיע מישהו אליו, חודש לפני, אמר לו, שבת הבאה, בפרשת יתרו, עוד חודש הבן שלי קורא. תפאדל, שיקרא, התברר הטעות. הבחור הראשון שאמור לקרוא פרשת יתרו בבית הכנסת, ויתר. אבא שלו, יש אנשים, משפחות מיוחסות, ויתר. אבא שלו אמר לו, תקשיב, אתה קורא בקלות, תכין את פרשת משפטים. רבותיי, קרא את פרשת משפטים. חלפו 4 שנים מאז שהוא קרא את פרשת משפטים. אמא שלו אושפזה בבית החולים. לא עלינו מצאו לה, היה לה איזה סיבוך בלבלב, לא הבנתי. ומי היה מאושפז באותה תקופה? הרב יוסף שלום אלישיב, בית החולים הדסה עין כרם. ראו בחור ישיבה, כבר בחור בן 17, רואים אותו, אומרים לו, אנחנו מחפשים בעל קוירה, אתה יודע לקרוא? אמר, כן, פרשת משפטים אני יודע לקרוא. מאיך הוא יודע לקרוא? כי הוא הכין, הוא ויתר, אז הוא הכין. ישב בחדר של הרב אלישיב, הוציאו ספר תורה קטן, הוא התחיל לקרוא, קרא את כל הפרשה, איזה יופי. הרב נהנה. אמר לו, בחורצ'יק, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אמא שלי, אמא שלו מאושפזת. ומה יש לה? לא יודעים בדיוק, מסובך, דלקת, לא הבנתי. הרב אלישיב הגיע רופא מיוחד מארצות הברית לרפא אותו. הרב אלישיב אמר לרופא, אני מבקש ממך, לך תראה מה עם אמא שלו, תראה מה אפשר לעזור. מספר הבחור, הגיע הרופא, הסתכל על כל הדיאגנוזה הרפואית, אמר מה פתאום, תעשו ככה וככה, ושוחררה בריאה ושלמה. רבותיי, מה עמד לבחור? מה הציל את האמא? הוויתור, שהוא הכין פרשת משפטים ויתר לאהוב אחר בו תקראתה. זה לא יאומן, זה לא נתפס. כותב רבי חיים פלאצ'י, הנער עושה את זה, זה מהבית. אין כזה דבר, כמעט על פי רוב. אומר רבי חיים פלאצ'י, בבית לא עלינו, יעשה ותרנות אפילו עם עופות השמיים. תקשיבו, ובדוק ומנוסה שיבקשו עליו רחמים. תעשה ותרנות. אין לך עם מי? נניח, ואין לך עם מי, תעשה עם העופות. תיתן להם אוכל לאכול. זה לא יאומן. כותב הרב, בדוק ומנוסה. תוותר, תעזוב, תעביר,